אנחנו עוסקים היום בבליית כלים, איך להגיד אותם לפסח. בליית כלים יש באלה הצורות. חום, לחום יש שתי צורות. עם נוזל, בלי נוזל. נוזל הכוונה זה בישול, בלי נוזל זה אפייה וצליעה. על זה צריך דיבור מסוג אחר. יש כבישה. כשזה כבר 24 שעות, נוזל שהיה בכלי 24 שעות. 24 שעות היה בנוזל, אז בולע. הכלי בולע. כמה פעמים מחליפים מים שם? לא, זה משהו, זה עוד רגע. אז עוד לא דיברנו על זה. יש, אבל יש עוד דבר, ציר. משהו חריף. למשל, מולחים בשר. מה שזורם על ידי המלח זה בולע אחרי 9 דקות או 18 דקות, בדרך 18 דקות זה גם בולע. זה נקרא ציר חריף. ויש עוד בליעה, דוחקה דסכינה, זה נקרא דוחקה דסכינה, כשאתה חותך. רגע, חום ו... חום, בנזל. חום, כבישה ודוחקה דסכינה. ודבר חריף, דוחקה דסכינה. דבר חריף, אתה טוחן אותו או חותך אותו, אז זה נקרא לחץ הסכין גם בולע, ויש גם ציר. ציר, יש בכבישה יש שתי מינים. נוזל לא חריף, אז הוא בולע אחרי 24 שעות, רצוף. כבישה של דבר חריף, אחרי 18 דקות יש עוד אפילו 9 דקות. בולע. בולע כלי. וגם חום, יש גם בחום כמה דרגות. יש בישול ביחד. זה בולע כל הכלי. יש עירוי. עירוי זאת אומרת רק שפח מלמעלה, זה רק כדי קליפה בולע. ומחלוק על כלי שני, אם שפחת את זה כלי שני, זה כבר, אנחנו גם מחמירים להגיד את זה בפסח, אבל בדיעבד זה קשה. מה לפי זמן? זה דרגה יותר, מה הכי מהר בולע? הכי מהר בולע החום. זה כמה זה? כמה זה? מיד, ברגע שזה נעבר. הוא פחות, דרגה פחות זה... זה דבר חריף, נוזל חריף, ציר. נוזל חריף. נוזל חריף. כמה זה זמן זה? זה 18 דקות, או אפילו 9 דקות. 9 דקות, אחר כך? זה מיידי, ציר. אחר כך יש לך כבישה. כבישה. 24 שעות. 24 שעות. מיידית גם כן דבר חריף שאתה חתכת אותו, תחנת אותו. לא, דוחקה דסכינה זה גם בולע מיד. דבר חריף. עכשיו ככה. יש... כבישה... אני אומר, אליו, די, אני אומר כבר יש לעשות את זה, שתה את זה. יפוין. יהיה סם וזמן, דווי, יפוין, דווי. עכשיו בוא נראה את הצורות שאני... דבר שהשתמשו בו רק קר ולא היה בו... כבישה של 24 שעות, מספיק שטיפה טובה. דבר שלא הבלה על ידי חום, רק על ידי כבישה של 24 שעות, מספיק לשים אותו 3 פעמים ב-24 שעות במים. להחליף את המים כל 24 שעות 3 פעמים, זה גם בולט. עכשיו, מה שבלה על ידי בישול חום, צריך עוד ציר, צריך מים מותחים. להכניס את זה למים מותחים. מה שבלה על ידי חום בלי מים, צריך ליבון, ויש שתי סוגי ליבון. יש אומרים שפסח מספיק ליבון קל, כי זה יותר הבלה. ליבון קל הכוונה שאתה מחמם אותו בצד אחד ובצד השני יישרף בצד מגפן, זה כל כך חום עבר לצד השני. יש אומרים ליבון זה תמיד ליבון ניצוצות ניתזים, זה נקרא ליבון גמור. אז כמה זמן זה ליבון חזר כזה? זה תמיד במציאות, זה לא שייך. מה בודקים? מה? אם בצד השני נשרף נייר או צבע גפן. כשהחום עבר מעבר לעבר, שבצד השני כבר נשרף משהו. אם אתה תשים צבע גפן זה... גם כשהוא שמים איזה קש כזה... או קש או צבע גפן, נייר.
כתוב בהלכה. אז אש, אש פה, פה אין אש, וחום ככה עבר לזה שפה... לא, לא ככה, אני מתכוון. אתה מחמם פה, פה, ואתה מכניס את הקשקן, או אתה עושים את האש פה ואת הקשקן, כמובן מהדופן, מצד השני של הדופן. בחוץ. דיבון גמור זה ניצוצות ניתזים, זה יכול להיות גבוה מאוד. עכשיו נתחיל קצת, אני ראיתי טיפה את הגמרא. הגמרא כאן דיברה על שוברים את ה... לפי רב שוברים את הגדרות. זה אומר שיש הבדל. אם הם מסיקים את התנור, אם זה מתכת, אפשר להסיק את התנור. דיברנו כבר אתמול קצת על הנושא הזה, איך מכשירים תנור לפסח, זה לא פשוט. תנור שהשתמשו בכל השנה לחמץ, תנור רגל ביתי, שהשתמשו בחמץ כל השנה. יש מקילים להכשיר את זה לפסח, איך? בתנאי אחד, זה דבר ראשון, את המגשים, את התבניות, אסור בשום אופן. כי זה צריך דיבון גמור, זה קשה לעשות את זה, אי אפשר בבית רגיל לעשות את זה, צריך תנורים מיוחדים, כמו אנג'ל, שהוא ברפי יותר, קר בתנור רגיל, זה לא מגיע לדיבון גמור. קונים מגשים חדשים לגמרי. אבל יש הרי עדים שגם כן יוצאים ונגלעים בדפנות התנור, ועכשיו אתה תפה. תבשל משהו, גם יש עדים וזה ייגע בזה. אז לזה אנחנו אומרים שמועיל ליבון קל. מה זה ליבון קל? אתה מחמם את זה בחום הכי גבוה שלו. כמה זמן? אחרי 20 דקות אחרי אש אלה שם, עושים שעה, אחרי אש בסך הכל שעה זה... שמים שם קש ואם הוא ידליק אז זה... לא, לא, לא בגלל קל. פה זה שורק את כל העדים שנבלעו. וגם משאירים את זה 24 שעות ללא שימוש קודם. כדי שזה יהיה כדאי נותן תאביב גם, ואחר כך שורפים את זה. זה אחד השיטות שמקילים היום לעשות ככה. רגע, מדליקים אש, מחכים? מחכים שעה. שעה ואחר כך? זהו, קודם כל מנקים את זה טוב טוב לגמרי. שלא יהיה שום ממשות של שום דבר. 24 שעות לא משתמשים או זה לא... לא משתמשים 24 שעות. אחרי זה מדליקים אש. אחר כך מדליקים את האש, עושים סנו תנורים או משהו כזה, מנקים את זה טוב טוב, שזה פוגם את כל מה שאם יש משהו בהן, ועל הבליעה הזאת מסתפקים במה שאנחנו מחווים. ככה הרבה פוסקים מתירים לעשות. אותו חומר ברגע זה הוא אסור לו לאכול. האם זה אותו חומר שמים נגד חמץ, שכבר זה לא חמץ, אבל אחר כך להפוס שם משהו, איזה לעשות שם, זה לא מסוכן לצד בריאות? לא, לא, לא. לא, זה, אתה לא נוגע בזה, זה רק, זה מנקה לך את התנור. החומר זה לא... תראה בבית איך שאתם מנקים, זה לא... כאן דיברנו אתמול על תנור, על התנורים שיש להם, תנורי חורף, בחוץ לארץ. אז אם למדנו כאן, תנור של חרס, כשמסיקים אותו מבפנים, כתוב כאן כאלה, היום אין לנו את זה כמעט, לכם אולי ברוסיה אתם עוד זוכרים את התנורים האלה, היום אין לנו תנורים כאלה, תנורי חורף. היה בירושלים תנורי חורף בילדותי, הם חמים את זה עם עצים. היום משתמשים או בהסקה מרכזית או תנורי גז, חשמל, התנורים הללו הם כבר... תודה. לא אקטואלים היום. דברים האלה לא אקטואלים ממילא. אנחנו לא ניכנס בזה, אני רק מה שהדברים הכללים שלנו. דבר ראשון בגמרא, אנחנו נראה שעדיפות יש. היום קל מאוד להשיג כלים כפולים. המחיר של כלים הוא הרבה פחות מה שהיה בעבר. היחסית של המחירים היום של כלים זה... אפשר לומר, די דרמטי ההבדל בין פעם להיום. פעם היינו מתקנים חור בסיר, היינו הולכים לנפח, היום תקנו את זה עם בדיל, היה סותם לנו את החור, היו פורקים סירים, ואין מי שיתקן את זה.
פעם היינו מתקנים את הסירים. מרוב שימוש היה נהיה חורים. היינו הולכים לנפח, הוא היה סוגר לנו את החורים. היום חור כזה נהיה זוכים. זה הרבה פעמים לפני זה זוכים. זה כבר נדל. זה כבר משוגש יותר מדי. אז אוקיי. אכן, מן הראוי היה כמו רבשי. רבשי קנה חדשים לפסח. אני אומר, אתה היית עשיר, אתה יכול לעשות את זה, לא כל אחד יכול לעשות את זה, לכן יש דינים של הגלת כלים. היום יש חומרה חדשה שאני לא מבין את טעמה, כלים חדשים גם מגיעים. כן, זאת אומרת, זה על החומר, שם זה מבריק, שיש... על המבריק, עוד איכשהו יש לנו מקום להחמיר, כיוון שהעדה החרדית סוברת ששומן לא כשר יש שם. עובדיה טוען שהשומן הזה לא, הוא לא רואה להכילה בנקה, כי מכניסים שם כל מיני חומרים כימיים. זה לא שומן דרכי. זה לא שומן, זה לא... שומן רגיל, אלא חומרים. שזה עם חומרים, אז שמים שם כל מיני חומרים. אבל, ויש עוד שאלה, אפילו אם זה קשר, זה אולי שמן סויה, שמן קטניות. גם על זה, אנחנו אשכנזים היום מחמירים, אבל זרע האמת אומר שלא צריך להגיד כלי שבשלו לא קיפיה, שמותר לאכול את הספרדי. אשכנזים מותר לאכול את הספרדי למרות שמישל שם האורס. אנחנו מחמירים בזה קצת. מה עם אותו מבריק? כל האשכנזים עושים את זה? משתדלים. אמר, האשכנזים כן מחמירים, בגלל שהעדה חרדית הורתה להגיד את זה. אם כי הסברה של עובדיה היא פשוט לא צריך לבדוק אותה. אם זה נכון מה שהוא אומר שזה כבר פגום קודם, אז גם אין פה מה להחמיר בכלל. לכן אני לא כל כך ברור לי למה יש סירים עם הכשר, שהחומר שמרחו עליהם הוא לא חומר שעשוי בחומר ממחלות אסורות. כל זה, כל המפיות שכתוב כשר לפסח. שם אין מה... אפילו לאקונומיקה בוצים, חושב בפסל ש... לא מתנים. לא צורך. מפיות, נגיד. זה חומרה שאני לא מבין אותה. זה לא אוכל בכלל. לא אוכל, לא, בגלל שאם שמים על זה אוכל חם, הנייר, לפעמים משתמשים בליטוש של הנייר עם קרוכמל, עם המילן של חמץ. אבל זה כבר לא רואה לאכילה, זה לא כלום. זה בלוע. אין לזה שום טעם וריח, לכאורה, אבל חומרה דה פסח, מחמירים. הניירות האלה שכתוב עליהם כשר פסח בגלל התפעמים, מקשים את הנייר או מלטשים את הנייר בעמילנים. מוסיפים עמילנים, כוח עמילנים של חיטה. נגיד, זה לא אוכל, אבל אתה מקבל הנאה מזה, שזה עם אמא שיש שם. לא משנה, זה לא, מצד הדין זה לא כלום. זה כלום. אם זה לא אוכל, אפילו אתה מקבל הנאה לזה. חומרה דה פסח, חומרה דה פסח, זה כל מיני הידורים יש בגלל פסח, זה... יש עניין מיוחד להדור בפסח. אז בואו נראה קצת את הגמרא. אנחנו עושים פה בדף למד עמוד ב'. אמר לו רבינה לרבשי. רבינה זה היה אחיין שלו. שאל את רבשי, אני סכין את פסח, איך אני אדבר? איך לעשות עם בסכינים שהשתמשנו כל השנה כולה, איך נשתמש בזה בפסח? אמר לי, לדידי חד את הקו דינה, אני עושה חדשים, אני לא עושה שום דבר, קונה חדשים. והיום אמרתי, כיוון במוסדות ציבור גם יכולים לקנות כלים בפסח הכל, אבל אין מקום. נגיד במלון 500 מנות צריך. זה מקום, שם בלונות מכלים הרבה יותר בעגלת כלים, כי אין להם מקום. לא שאין כסף לקנות מערכת כפולה, אין מקום לשים אותה. בבית שמים את זה בבוידים, זה לא נורא, אפשר מערכת כפולה. לכן היום משתדלים מאוד שכל הכלים של פסח מיוחדים לפסח. לא, עגלת כלים היום כמעט כולה הולכת לכלים חדשים, לחומרות ועידורים, ולא לכלים אמיתיים. מי שכן מגיל זה בצבא מגילים. בתי חולים מגילים מוסדות כי אין להם אפשרות לאחסן את מערכת שלמה של פסח. אמרנו לדידי חד את העבדים, אני עושה חדשים, לא רוצה להיכנס בכל השאלות, לוקח חדשים.
אמר לו, תינח, מה עוד אפשר לי? אתה עשיר, יש לך. זה לא אפשר למעיה, אנשים רגילים, אין להם כסף כל כך הרבה. אמר לה, אני כן לך לתקר מיניהם. אמר, לא אמרתי לך לקנות חדש. אמרתי, אני עושה את זה כמו חדש. איך? קטעי בתינה. הקט שזה עץ, אני מורך על זה עתיד שזה, זה לא יסרף. ואת הלהבה, את הפרזליו, את הלהבה בנורה, שם אותה באש. ואדם מאלן לקטעי בעותכים. אחר כך אני מגיד את הקט, ברמה הם עותכים. והלכתה היא דוידה בעותכים, שלא צריך ללבן את זה. הוא החמיר על עצמו לעשות ליבון, ולא צריך לעשות ליבון, אלא מספיק למה הם עותכים. ובכלי ראשון. כלי ראשון דווקא כשזה לומד על האש. כלי ראשון כשזה לומד על האש. לא להוריד את זה מהאש, אלא להשאיר את זה על האש. כלי ראשון. יש לי שאלה מאוד מעניינת. כתוב תמיד כבלו כלקח פוטו. בערים, המים רותחים לפני מאה מעלות צלזיוס. בהרים. כן. המים רותחים בפחות מ-100 מעלות צלזיוס. בעמק, בבקעת הירדן, המים רותחים ב-104 צלזיוס. שאלה איך אני יכול להעביר ממקום למקום, או אפילו עוד יותר בעייתי, השמן רותח ב-300 מעלות צלזיוס. המים ב-100 מעלות צלזיוס, איך אני עושה עגלה על שמן, על דבר שבישלתי בו בשמן. אז זו אין לי תשובה. שאלה שיש לתת עליה את הדל, אבל כך קיבלנו... השמן זה טמפרטורה? 300 מעלות צלזיוס. 300. מים זה 100 מעלות צלזיוס. אפילו במים עצמו יש הבדל. אם אתה השתמשת בזה בעמק, אתה יודע שבערים גבוהים... זה טמפרטורה מה? טמפרטורה של המים רותחים. אבל למה הוא מגיע צולדת בו זה 43? זה יד צולדת, יש רותח ויש יד צולדת, אבל לא רק הייתה לרותח. רותח זה יותר. יד זה 100, בדרך כלל רותח. אבל זה לא... ושמן זה 300. רותח של שמן זה 300. השאלה, אם בישלתי בשמן, למה אני מספיק לי 100 צלזיוס? האם כנראה שלא מקפידים כי השאלה היא גם בגבוהים, אתה יודע שבהר גבוה אי אפשר להגיע לביצה קשה. אתה לא יכול לבשל ביצה קשה. זה לא מתקשר, זה בוטח פחות ממאה. אז באותו, הם עושים באותו סיר גדול, עושים את העגלה, הבחורים שלנו ברחוב, אז שמים איזה חומר בתוך, אפילו אם לא מגיעים לאותו, אבל זה כבר לא חמץ, זה לא מה שהיה שם, זה היה. זהו. לא יודע, לא. לא יודע אם אתה צודק בזה. אנחנו משתדלים להגיד דווקא בגמיים ולא לקלקל. זאת אומרת, זה נכון שעובדיה, ראיתי פעם בפסקים שלו, אומר שעברים כאלה שמקלקל את הטעם. מה שאתה אומר שמרתי סוג חומר, לא, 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 לא פותר כל כך חשוב בעניין. גם יש עוד שאלה חשובה. אם אנחנו פוסקים כמו חכם צבי, חכם צבי רוצה לטעון שאחרי שנה הטעם כבר יבש וניכר, שאין בו טעם, ככה כתוב בגמרא לגבי עין נסך. שפה משתמשים שנה, מה זה אחרי שנה? השתמשנו, לא משתמשים שנה. אוח, דברים שלא השתמשו שנה. יש בעיה עם הבאים אליך כל מיני בעלי תשוב ומה עם הכלים שלהם. חשוב עוד מה שדיברנו כאן. אז יש שאלה, אחרי שנה, אם אנחנו סומכים, אפשר לצרף את זה לכולם. החכם צבי סובר שאחרי שנה, כמו שכתוב שביין נסך, כלים שהשתמשו בהם ביין נסך, השנה הזאת עברה עליהם שנה, מותר להשתמש בהם כלי השם כבר התייבש לגמרי, אחרי שנה זה התייבש לגמרי, אז רוצה להגיד שכל האיסורים זה ככה. אנחנו לא מכירים את זה, אבל משתמשים בזה בצירוף ל... אם יש עוד ספקות, אז מצרפים את זה גם כתפיים צבי. אז מה, אם זה טעם פגום אחרי שנה, אז מה כן לעשות? טעם, לא, טעם פגום לא עוזר, כי אנחנו גזרנו
טעם פגום, שם האדם משתמש מיד. לא עוזר טעם פגום. כל כלי, אחרי 24 שעות, הטעם פגום. אנחנו לא סומכים על זה בגלל שיש גזירה, השם משתמש בזה מיידית. אבל אם אין טעם בכלל, אחרי שנה, או טוען, זה פה כבר רואים בגמרא ש... אין טעם בכלל אחרי שנה. אחרי שנה אין טעם בכלל, ובעצם יש לי גם מהטעם הבלוע. כך הגמרא אומרת לגבי יין עשר. השאלה היא, בגלל שיין עשר זה בלע בצונן, אבל השאלה אם זה גם בלע בחם, וזה מה שאנחנו לא סומכים על הסברה הזאת של החכם עצמי. ספי זה בעל תשואה שיש לו איזה, לא יודע מה, איזה סיר שהיה שם לפני שנה. הוא לא יודע מה היה שם, אפשר להקל יותר. מה זה להקל? הוא לא צריך לעשות שום דבר עם אותו סיר? אם עבר שנה בסיר, הוא לא יודע, אם הוא לא בטוח שמבשל טריפה, אי אפשר כאן להקל. מה פירוש להקל? לא לעשות שום דבר, לא לעשות עם אותו סיר? רק לטפול את זה. שקנה את זה מהגוי. אבל אם זה... או צלחות, כל מיני צלחות יש... צלחות, קרמיקה. חרס, מה לעשות עם זה? שם זה טעם בולע בתוך, אומרים שזה בתוך... זה כן, זה חרס, זה לא... זה תלוי... ברזל. תלוי, זה לא כך פשוט. אנחנו מחמירים, בגמרא נראה כאן ששתו, שציפוי של זכוכית. אמרו לי שהתימנים מקילים בזה ודי צודקים. אם הציפוי זכוכית הוא מלא, ולא נגן באף מקום, זה אותם את זה, זה לא נותן לו להיכנס. מי יכול לראות בעיניים, כן או לא, אולי יש משהו... אפשר לראות, בוודאי שאפשר לראות בעיניים. זה חלה, אם הזכוכית לא נפגם, הציפוי הזכוכית לא נפגם. מישהו אמר לי שאתם יכולים להגיד להקל בזה, אני לא... בפוסקים שלנו לא שמעתי שהם מכירים בזה. אבל הם סוברים ככה. נמשיך הלאה קצת, נראה את הדברים. כאן יש רק תוספות חשוב. אולי תקרא את התוספות. הלכת הידי דבר תחיל, שהתוספות, כאן כתוב שסכין מספיק, מים מותחים. תקרא את התוספות, תימה. תימה. דיטניה, בתוספת. זרה. זרה, סכין. השפוט. שפוט. השכלה. השכלה. שפוט אתה יודע מה זה, זה בזל שזה. כן, מה זה השכלה? השכלה זה מה שעושים כבד. לוח כזה עם חורים, כמו שהכבד. מלבן באור? מלבנם ברור, צריך דווקא ליבון, ולא הגלת כדי במים מותחים. למה פה מספיק הגלה? למה פה מספיק הגלה? הרואים שם צריך ליבון. ליבון. בפרק כמה נכונים, גם אמר מפורש, כגון שנבנה באור, סכין של בינות הבאור, אלמה, לא במים מותחים, אלא באור. צריך ליבון. למה אתה אומר מספיק לסכין כאן, עגלה? אנחנו רואים שצריך להיות ליבון. הבנת את השאלה? למה צריך ליבון? רואים שם שצריך ליבון, ולמה אתה אומר שמספיק עגלה? פה אתה חושב שמספיק להכשיר את זה לפסח על ידי מים מותחים, על ידי עגלה. הדבר שצריך ליבון לא מועיל לו עגלה. דבר שבלה, אנחנו רואים כבו, לא כך פולטו, דבר שבלה על ידי האש, צריך אש. כן. לא מספיק. אבל הסכין דווקא לא שייך לאש. אז תראה את הזאת. תראה את סובבים את הרם. סכינים ארוכים. סכינים ארוכים שצולעים בעת בשר. לא מדשפות, כי זה מוזכר בתוך... שני כלים אחרים שמשתמשים באש, שפוט והשכלה, זה הכל באש. השכלה פעם, השכלה זה מה זה? זה כמו שסולים את הכבד, רשת כזאת. אבל זה גם שייך, קשורה עם אש. בוודאי, צולים בזה את הכבד. או צולים בשר. לכן עוד החולים, שזה היה צלב, ועוד יש לך, עוד עכשיו רוצה להגיד, דבר חשוב מאוד. עוד יש לחלק. אם בלה איסור, צריך להוציא אותו בחום שבלה איסור, צריך להוציא איסור. אבל כיוון שכאן חמץ לפני פסח, זה לא היה איסור,
יותר בלה, אז פה מספיק להחליש את זה ושלא יכולה להפשר חמץ. ועוד יש לחלק בין יותר בלה ובין איסור בלה, כדי לחלק רבה שבשביל למסרת עבודה זרה, התוספות, אז למה רבשי היה מחמיר ומלמד? ורבשי החמיר, אבל לא שצריך. עד רבשי, יחד עם דיבון, מחמיר על עצמו היה, באמת בצד הדין הזה, נפקא מינה כך, אני אגיד לך מה. מחוות בפסח, אחד השאלות החשובות זה במחוות. אתה יודע מה זה מחוות? כן. שמים שם השמן, לא טפלון, טפלון זה גם דישר. כן. במחוות רגיל יש שמן, אבל הרבה פעמים השמן מתייבש וזה בלי שמן. השאלה איך לקרוא לזה, אם זה נקרא שמלה על ידי מים נוזלים כשמת שמן, או שכיוון שהשמן בדרך כלל מתייבש, הרבה פעמים מתייבש, זה נקרא כבר כמו צליה שצריך אש. אז לגבי פסח אנחנו אומרים מחוות מספיק ליבון קל, כי עדיין זה טרב עלה. אם חלילה בשלו, תגנו בזה בשר טריפה, צריך ליבון אמיתי. אבל פסח מכילים, אז תוסף רוצה להגיד עוד יותר. שיש הבדל עם יותר הבלה, כמו שאנחנו מדברים שיורי דרגה, שמחוות לגבי פסח מספיק ליבון קהל, אז תוסף רוצה להגיד, אפילו דבר שצריך ליבון, כיוון שזה יותר הבלה, יהיה מספיק הגלת מים חמים. לפי דבריו, מה? או, אתה לא מסתיר את זה, שתדל את זה. לא תפסתי רגע. מצד הדין, מה הכיים לעשות זה? אם היה דבר טריפה, באותו מחוות. באותו מחוות, אנחנו מחמירים, זה מחלוקת, אם מסתכלים על זה כמו התבשל, אז מספיק עגלה, או לא, אנחנו מחמירים, אומרים לא, צריך ליבון. למה? דבר של ליבון, מחוות משתמשים על האש, על האש. שמן, תמיד עם שמן. תמיד עם שמן. רק האש שמן מתייבש. נכון, גם סיר מים, אתה משל בשר בסיר מים, גם כן על האש. אבל כאן יש מים, ובישול תמיד נשאר הרטיבות. בטיגון, הרבה פעמים זה כבר נשרר. כפי שלאף אמר זה, כפי שלאף אמר זה יותר גרוע. אם שמן זה 300... תעזוב עכשיו, מה ששאלתי זה, תעזוב עכשיו את השאלה הזאת. השאלה היא, טיגון, תעזוב את השאלה ששאלתי. בסדר. טיגון, הבעיה היא כזאת. שמים שמן, זה כמו בישול. כן. אבל השמן מתייבש הרבה פעמים. אז אולי זה כמו צליה. מחמת, זה בעייתי. בגלל השאלה הזאת. האמת היא שכל סיר יכול לקרות דבר כזה. תעשי, למשל, טייסה. זה רטוב. אבל הרבה פעמים זה מתייבש ומתחיל לשרף, אז זה כבר למד מה נקרא צליה. עוד עוד אתה מכיר. סיר של משלוב בדייסה, אתה רוצה להגיד, נכשיר אותו לפסח, אתה מכשיר אותו במים חמים מספיק. אבל מחוות זה יותר שכיח שאני מתייבש על נוזלים שם. לכן זו שאלה שזה אולי כמו צליה. מחמירים בליבון, אבל מסתפקים בליבון קל. עוד פעם, ליבון קל זה מה עושים? זה שבצד השני של הדופן נשרף קש. אתה שם אש בצד אחד ובצד השני, האש חודרת את כל הדופן עד שזה עובר לצד השני. תזכור את הטוסות הזה, הטוסות אומר ככה, יש שני ספורות. או שמדברים שם בסכינים של צליה, וזה צריך ליבון. או אפילו נגיד שהסכינים צריכים ליבון בטריפות, לא כאן, בגלל שזה יותר הבלה. פסח, קודם היה לפני פסח, זה היה מדבר מותר. ועכשיו, כיוון ש... אבל מצד שני יש חומרות לפסח. זה חומרות, מצד אחד חומרות, אבל יש עיקר הדין ויש חומרות. עיקר הדין תוספות אומר שיש מקום לומר, כיוון שזה יותר הבלה, מספיק לזה הגלה. ולכן גם
מחוות בדיעבד אנחנו מכשירים גם את העגלה בלב להלכה. אם אחד לא ליבן את המחוות, רק הגיל אותו, יצא את זה, בדיעבד לא עושה אותו. כאן יותר הבלם. כלי ראשון. עכשיו, יש לי כמה בעיות עם זה. מה אם שירתיחו אותו על ידי מי קובב? למה? מי קובב, אבל לא על ידי אש, אפשר להגיד את זה. עוסקים מחלקים, אני לא הבנתי את הסברה שלהם. תחתם סופר אומר שחום של אש יש לה השפעה יותר חזקה למים. הרי זה אותו צלזיוס, זה מעל הצלזיוס, זה מעל הצלזיוס. למה אי אפשר להשתמש במים שהשתמשו, שחימו אותה על ידי מיקרוגל? זה דווקא אש. אז לשים את המים בתוך הכלי, לשים למיקרוגל ו... מים שהיה בתוך המיקרוגל, ועכשיו אתה עוד מגיב בו. אז מה באמת שאלה, אם שם רותחים מים, מה אכפת לי ממים? אני רואה שזה רותחים בעיניים. לא, את המים אנחנו בעגלה עושים על אש. שאלה למה צריך אש? למה לא טוב מים שיתירו אותו במיקרוגל? מה ששאלה, אני רואה... עמידות שמש, עמידות שמש. אם זה הגיע לרתיחה, עמידות שמש, גם לא מבין. אומר על חתם סופר, דבר שאני לא מבין אותו. אומר, הכוח של האש במים יותר חזק. אני לא מבין, זה מהמלות צלזיוס, זה לא מהמלות צלזיוס. הכוח במים יותר חזק מ... אם הוא רתיח אותו על האש, מה שירתיח אותו בעמידות שמש. אף על פי שזה מהמלות צלזיוס, זה מהמלות צלזיוס, אני לא יודעת את זה. טמפרטורה זה טמפרטורה, לא טוב אתה. טמפרטורה, אני לא יכול להבין שיש את זה בידי. זה מהמלות וזה מהמלות. אבל ככה אומר, אתה מסופר, רוצה להגיד שהכוח של האש מכניס במים עוצמה יותר חזקה. לכן, דווקא עם אש. זה חידוש גדול בעיניי, את לא הבנתי אותו. עכשיו בוא נראה הלאה. יש כאן בעיקר, אנחנו פה, אנחנו מזכירים עץ מועיל עגליו, מתכת מועיל עגלה, כלי חרס לא, כלי חרס לא מועיל, רק אמרה אומרת בהמשך שכלי חרס. השאלה היום, יש כל מיני חומרים חדשים. מה זה אלומיניום? אלומיניום זה נקרא מתכת, פשוט את זה. אף על פי שבעברית קוראים לזה חמרן, זה יותר דומה. מבחינה מדעית יש בזה תכונות של חרס, זה נקרא כלי חרס קצת. גומי, מדינה של גומי, פלסטיק, כל מיני דברים. הרבנות מקילה בפלסטיק, העדה החרדית לא, כי הם לא יודעים מה זה. אבל אם עץ מועיל, פלסטיק בוודאי צריך להגיד, אבל מושי פיינשטיין רוצה לטעון גומי כיוון שהוא בא מעץ, יש עוד דין של עץ. אני לא הבנתי את זה, כי זה עובר עיבודים שונים, הגומי. גומי אומר שזה כמו עץ, כיוון שזה בא מקאוצ'וק, קאוצ'וק זה בא מעץ. זה שזה דין של עץ. אני חושב שפשוט צריך לבדוק את זה, זה... מה גומי? איזה כלים? סיר לחץ יש לו גומי. כלי פלסטיק, בצבא מגינים כלי פלסטיק. אין סוברים שמועיל העגלה. הרבנות מקילה בכלי פלסטיק, הידה חרדית לא סומכת את זה. אז מה עוד כלים? יש לנו זכוכית, הספרדים, סוברים שהיא לא בלעת. ואני רוצה לומר לכם שזכוכית לא בלעת זה כולל דורלקס ופיירקס. פיירקס הכי טוב, הכי פחות בולע. דורלקס בולע פחות מזכוכית רגילה, הפיירקס עוד פחות. ויש כאלה שהחמירו בפיירקס בגלל שיש שם חומרים נוספים. אבל הם לא צודקים בגלל שהזכוכית אף פעם אינה נקייה. זה מצב מותח, זה חומרים מותחים, לא בגלל החומר שלו, אלא הצורת ההיתוך שלו, היא עושה אותו שהוא לא בולע. אין היום זכוכית נקי, אין היום. אף פעם לא היה.
הסוכית בטבע היא לא נקייה, זה חומרים שמותחים. יש בסיס שהוא, זה נכון שהמרכיב המרכזי שלו הוא חול מסוים. שזה מותח וזה עיקר, אבל תמיד יש שם את הרובד שכל מיני חומרים אחרים גם כן. בטבע זה לא נקי לגמרי. אבל כיוון שזה מותח, זה עושה את ה... שקרה כעוד איזה שיעה, חלק, חלק וקשה, שלא בולה. יש עוד חומר בקלית, אני לא יודע מה זה עכשיו, מה דינו, זה כמו פלסטיק. על הפלסטיק אני יודע בוודאות, כל המסטינגים, כל הכלים של הצבא, אני עזרתי לזה, הם היו מגינים אותם. ומעלונות מקילים להם את הכוסות להגיד, גם לשכרזים. זה כלי שני, זה סוכית, או לא יחמירו להם, כי זה קשה מאוד להם להחזיק מלאי כל כך גדול של עוד 500 מערכות כלים בסוכית, אז הם מגילים להם את הסוכית, את כלי הסוכית וגם הצלחות שלהם, כי זה כלי שני, מקילים להם. תלוי כבר בכל אחד איזה הכשר הוא מקבל. בהכשר הסטנדרטי מכירים להם הרבה יותר, בעיקר זה. זה נוגע לך בבלט שולי שרוצים להכשיר את המתמחים שלהם. צריך לשאול את אלה שהכשירו את המתמחים, מהם הסטנדרטים שהם קיבלו מהכי מכירים. אמרתי, יש לצרף, כשזה צלחות, זה כבר כלי שלישי, שלישי, אתה מסיר עם המצקת, זה כבר לא אפילו יותר מכלי שלישי. הרבה דברים. יש בעיה גבוש. להכשיר מטבחים, אתם עוסקים בהכשרת מטבחים ברוסיה, לא? לא, לפעמים, בוודאי. אני לא עושה מלמה עושה כל הזה. שואלים מה לעשות, מה... הנושא הזה מאוד חשוב, שתדע אותו טוב על כל מורתיו. כדאי לך לעבור עליו בספרים של ימינו. האמת היא, ספרים של ימינו זה כבר בעיקר הידורים. הם פחות עוסקים בקולות. כמו שאתה צריך לדעת לבעלי התשובה, צריכים לחפש את העיקר הדין ולא הידורים. כי להקשות עליהם זה קשה מאוד. אני נתתי כאן קצת כמה עקרונות שתדעו להשתמש בהם ברוסיה, שאתם, מה שדיברנו עכשיו, בגלל התקנים לפסח. אומנם לפסח זה קצת יותר קל, כמו שקראנו בתוספות. היתר הבולה, שם אם זה ברצ'וב איזה בשר שלהם, יהיה ודאי בשר שאסור לאכול אותו מדאורייתא. איסור הבולה, בכל זאת יש כל מיני נקודות שאתם צריכים לזכור אותן. מה עם גוש? עם גוש, בדיוק, אנחנו מחמירים לכתחילה, אבל זה כאילו כלי ראשון. גוש זה כמו כלי ראשון, אבל החתם סופר אמר בשם רבו שמשעת אותך כאפשר להקל בזה גם ככלי שני. אחרת לא תוכל להכשיר להם את הצלחות. בצלחות יש גוש, בשר חם מכנים את הצלחות. בשר גוש. אמנם זה עובר, מהסיר זה עובר לצלחת. מהסיר זה עובר לסיר, מהסיר בישול עובר בדרך כלל למרקיה. אם המרקיה זה עובר לצלחת. אז לכן אפשר הרבה יותר להקל אם ככה הם משתמשים. משתמשים שורקים את התפוח אדמה, שמים עליה בשבס ושמים את זה עם מיונז. שזה אסור, במיינס יש... בוודאי שאנחנו מחמירים, לא, אנחנו מחמירים בגוש, אבל אני מדבר עכשיו לגבי כולות, ראשית כל זה לא בדיומו, זה כל דאורייתא, זה כל לא דאורייתא, זה כל לא בדיומו. אני מדבר על איך להכשיר את המטבחים של בעלי התשובה. כל מיני כולות אני מחפש להם, כדי שיוכלו לחזור בתשובה, אם זה יעלה להם יותר מדי הכסף, יש כאלה שלא יחזור בתשובה. צריך להקל לחזור בתשובה.
שלא לא, לא נמנע אותם מלעזור בתשובה, לכן צריך לדעת את עיקרי ההלכות ולא ידעו. אחד שכבר במדרגה של זה, שהוא חזר בתשובה ממש, הוא רוצה עידורים, אז אתה תגיד לו את כל העידורים. מי שמתחיל לעזור בתשובה צריך להגיד לו את עיקרי הדינים ולא את העידורים. אז הרבנות מתירה לעת מכשיר פלסטיקים. בקשר לפורצלין, אז אם זה שלם ויש מקום לבעל תשובה, כיוון שזה כלי שני או שלישי אפילו, יש מקום להקל להם עם התורה של הזכוכית שלמה לגמרי. אז אתה מגיד לזה שלוש פעמים, יש ירושלמי שאומר שאפשר להגיד את חרס אחרי הגלה שלוש פעמים. ומה הם הולכים לעשות הגלה את חרס, אז זה מה שהם. הרבנות... אומרים, סליחה, למה אומרים בהם? זה... לא כל דיני נותר, נגיד. שבירתו, דהרתו, זהו, כלי חרס אתה לא יכול. פה, בפסח, הוא רוצה להגיד, וזה... זה מוריד? לא מגידים, כלי חרס לא. מה אומרת שלא? אז זהו, כלי חרס... חרס לא, אבל אני רוצה פה, פורצלין זה לא ממש כלי חרס, זה פשוט פס זכוכית. אנחנו צריכים לחפש כן כולות, להם לצלחות. לצלחות, אני לא מדבר על פסח. פה מדברים עשרים, לא רק לפסח, אני מדבר גם על אחד שחזר בתשובה, מה הצלחות שלו. נו, עכשיו הוא אכל שם חזיר על אותה צלחת לפני שנה. זו השאלה, אם זה רק כלי שלישי, אז אפשר להקל לו. להגיד את זה שלוש פעמים בגלל הירושלמי. וגם כן הסוכית, אם היא שלמה, אפשר גם את זה לצלם. צריך לחשוב על זה, אנחנו עוד... השם יעזור שבשבוע הבא בני נדע, כשאתה נלמד את הגמרא, נעסוק בזה רק קצת, כי הפרטים האלה מאוד חשובים. נחזיר בתשובה, אנשים צריכים לחפש כל דרך להקל עליהם.